I wear bathing suits, wax my, do Brazilian waxing before I go on set. Welcome to our crib. Hop on in. אני אומרת שלום לכולם, ופה יש לנו את הסלון שלנו, תמיד אני מתחנן שאנשים ישימו את התיקים במדפים, היום המצב הוא יחסית טוב. שמים את החולצות מכל מיני מועדונים, הוציאו חולצה של Throwdown Israel, הביאו לנו, נשמח לשים אותה כאן. יש לנו כמובן כבוד גדול לראשון שהביא לארץ, לחולצה הראשונה שהעלינו, עומרי, סחטיין עליך. אז יש חולצה שלך כאן, יש לנו קצת פרק, קצת כל מיני עניינים, זה בעיקר של חבר'ה שטיילו מחול, באו, הביאו לנו חולצה, אז תלינו. פה יש לנו שירותי מקלחת, מאוד יפה, אבל לא בשביל זה באים למועדון קרוספיט. הפינה הכי חשובה במכון, פינת ההשראה שלנו. אנחנו מקווים לגרום לה לגדול יותר ויותר. יש לנו פה ממרתונים שהחבר'ה עשו, RFA, יש לנו מהתחרות של האפיליאט קאפ, יש פה ג'ו-ג'יטסו שכמה מהחבר'ה פה מתחרים, יש לנו קבוצת ג'ו-ג'יטסו, פאוור ליפטינג, זאת המדליה שלי, יש עוד כמה חבר'ה שבאו. זהו, אז אנחנו מקווים ככה למלות את זה עם הזמן, ציוד, קשקושים, עניינים, אטלסטון, תמיד כיף, כל המסביבים, ובואו ניכנס, מה שנקרא, לבית המלאכה. הייתי שיגור עדיין. פה בעצם מתחם שהוא דו-שימושי, פלטות עץ, כדי שנוכל לעשות ווייטליפטינג משקולות קרוספיט. זה הרבה פעמים עולה בשביל אימוני ג'ימנסטיקס, כדי שנוכל להשתמש במזרון, או גוף תאילנדי, או ג'ו-ג'יטסו ברזילאי, או כל מיני דברים אחרים שאנחנו עושים. יש לנו בעצם דואל פרפס, אפשר להשתמש גם וגם. אחד הסיפורים, את האמת על המכון, זה כשבאה מישהי ושמעה אנשים פה צורכים וצועקים, וחשבה שמישהי נאנסת, והיא רצה לכאן לעזור, ופתאום היא ראתה שיש אימון מגניב, היא דוגמנית פיטנס, היא בחורה גרמניה, היא לא ישראלית. ראתה שאנשים מתאמנים חזק, היא בדיוק יצאה מהמועדון כאן למטה ואמרה זהו, אני מבטל את המנוי, רצה לשם, בדיוק עשתה מנוי, ביטלה את המנוי באותו רגע, הצטרפה אלינו, ומאז היא איתנו. What are some crazy stories, things that went on at the box? I don't know all this stuff. I kind of keep distance from all the weird shit going on. But you being the guy that helps the women in this box to bed, you should probably know what's going on. I don't know what he's talking about. בעלים של הפוסי קט היה בא אלינו כל בוקר. כל בוקר. נכנס, מסתכל על המות, עושה דדליפט אחד, מניח, שיהיה לכם יום טוב, הולך. לא שואל, לא, אתה יודע, יש לך פה הזויים, אחי. בגדול מה שאנחנו הולכים לעשות זה לא המראה הסופי, אנחנו הולכים להוריד את התקרה, לתת לנו עוד הגבהה שנוכל לעשות מסל-אפים בניחותא. את הרצפה אנחנו מוציאים, שמים מציקת בטון ונעשה פלטפורמות הרמת משקולות לאורך כל האזור. We're doing birthday burpees! Guess what? It's now 10 years old! Okay? Not 20! Please tell the crowd how old are you? 20! Wait a minute, 41! 2! 4! קטלבלס על הים, משקולות, עושים פארמר קרי, ספרינט חזור, שחייה לשובר, שחייה חזרה, גדול, לא חסר, כל מיני דברים כאלה. אז בים אנחנו משתמשים, חוף הים, כיף חיים, ריצות חול עמוק, תמיד קורא לכולם בצורה. יש לנו את הטיילת. Sting! Next sting! Sting! Go, go! עושים איזה ברבר, עושים סופרסטים, עושים עליות קלוקו. עם ספיצות, עליות קלוקו עשינו, אני אשלח לכם את התמונות. אז זה ככה בחוץ, יש לנו את הרחבה שאנחנו משתמשים בה, את המסלול פה שאנחנו משתמשים בו.
So it's 9 minutes, 9 lunges, 9 pull-ups, 9 hand release push-ups for 9 minutes. 3, 2, 1, get her done! Up on your feet, deep breath, through the nose, out to the mouth, follow me outside. Hat on the shark? Okay. Put a hat on the shark. Yeah. Joel, Pavel Sorokin, Rebecca Morgan, Zarek Weinberg, Aaron Tracy. Ilana Nack, רועי, לירן לוינוביץ', כינוי ג'וניור. מהנדס אלקטרומגנטיות. מאמן קרוספיט לבל 1, מאמן פאורליפטינג, פאורליפטר מתחרה. student at the IDC Herzliya. Coach of CrossFit Tel Aviv, and I also run the CrossFit Baseball Strength and Conditioning program here. Medical student at Sackler School of Medicine. Medical student at Sackler School. בונה אתרי וורדפרס. בא מעולם הלילה, אחרי הלילה, לומד במקביל באוניברסיטה הפתוחה באוניברסיטת תל אביב. שיהיה המון בהצלחה לכולם, לשנה מלאה בפי-אר.